טוב חברים, קצת מה טוב ומרנו. אנחנו היום משחקים את זה. מה זה? למה יעד? אני מכיר את זה של הזומבים. יואו. אומייגאד. אני הולכת לחיים. אורן מחיה חבורה. סיפדילי בנני. סיפדילי בנני. שימבנזנה בנננה. Ini ananas ini. בתור שנייה אומר אחי, הייתי בה, אני רואה את הסוף. אפילו רואה את הסוף. עשיתם אותו משחק אחד הטפל אבל לא הספקתי לעשות טוב. מה זה? זה מסודר, יש חטיפים. טיפטי אותי. אני רוצה להיכנס לאחד מהבתים. אני בבית. יש לי דברים טובים. אחד טוב. תהיה בשקט. נפש? עשה לך סטרט. לא אתה. נראה לשני. אני רוצה לעשות טרנד. לא הייתי ממש טוב לעשות טרנד. זה מפיק. Come here. זה מפיק. לפחות טוב לי טוב. Come here. יש פה את הדברים. Elefanto frigo. אוקיי, סרטן. למה פתחתי את זה בכלל? זה גרוע. איך אתה תקרוא את סאלה? ואני לא. כי את לא משדרת אותך. משדרת? ממש קצת.
נו, אני מפספס את הזמן. קצת צרוד. היום אבל סבבה. אני יכול לשים את זה בכלל. אוקיי. יש פה משהו ל-20? לא נראה לי. די. בואו. יכול לענות לי עוד אחד. כן, אני לא יודע. מה זה? Come here! זהו. מה זה? נתתי את הבסיס שלי אבל... אוקטופוסיני, בולובריני. טוב חבר'ה, איך אפשר לעשות את זה? עוד פעם, פשוט תופצים ועושים את זה. זה עושה אורה. סתם אין פה אורה, אבל זה אורה. כן, נראה לי. גם את זה אפשר לעשות באוויר. בוא לי לעשות הכי גרוע ואז תראה מה אני אתאמן. טוב כזה? אוקיי. תאמר! איך אומרים? אני קצת גרוע באנגלית. אז תצא. למחות את זה? לא! מה יש לך ביד פושע? מה זה אחר? זה פושע. אתה פושע. זה חברות לך בבטן. ואתה טלפון. אני רוצה עם איבנט. כאילו, אני רוצה לראות עם... מה, נגמר האיבנט האחרון? אתה. חכו אש! וואו, לא רוצה עם Come here! חתו אש, הוא בועח. נגמר האיבנט. תורד אותי! אתה פצוע אש. בם בין. יש לי הרבה תמות שמודוע בסימן. פתוח. זה אח. אוקיי. וזה זה אח טוטו. זה אח האש. אוקיי. אתה מאחים? לא, אני רוצה לעשות הכי גרוע. הכי גרוע. הופה! אתה לא יכול לזוז. עוד יופי. בא לי לעשות הכי גרוע. בא לי לראות מה יהיה הכי גרוע. ללכת עם המטוס שלך. בתדה. יש שתי מטעות. וכאן אני מגיע בהכי גרוע. לאפי. Come here! סתם נראה לכם, זה גרוע רצח. מדהים. טוב חבר'ה, נראה לי נסיים את הסרטון. ביי. יאללה ביי.